רבותיי, אנחנו מקבלים את מורנו ורבנו שלמה יהודה בארי, הגאון הצדיק, וינוקה שליטה, אור זמין ושנות חיים. רבותיי, רק לא להפריע לרב בדרך, לתת לו להגיע, שסם בגבעת חצור. ברשות כל הקהל הקדוש והנכבד וכל הרבנים הנכבדים, הצטערתי מאוד מאוד לשמוע על מה שאירע למשפחה ועל ההסתלקות של האישה הקדושה היקרה שהסתלקה מן העולם בכאב. שהשם ברוך הוא ייתן נחמה מהשמיים לבעל הצדיק, שיהיה לו כוח, שיהיה לו גבורה וסייעתא דשמיא, וייתן כוח ונחמה לכל הילדים, לכל יוצאי חלציה. אני אספר לכם מעשה שהיה עם הרב הקדוש, הרב מבריסק, הרב הקדוש, הרב יצחק זאב סולובייצ'יק. הוא היה גאון קדוש, הוא היה בזמן המלחמה, והיה שם הרבה פגעים שנפטרו הרבה מעם ישראל באותה מלחמה. הוא איבד הרבה מהתלמידים שלו והמשפחה שלו, וששאלו אותו מה עושים, מה הרבי יכול להגיד, מה הרב יכול להגיד על מצב כזה, מה עושים במצב כזה. אז אמר להם הרב, אני לא מעניין מה אני אומר, מעניין אותי מה רצון השם יתברך ממני, מה השם ברוך הוא רוצה שאני אמשיך מכאן והלאה, מה רצון הבורא יתברך ממני. זה מה שחשב הרב מבריסק. תמיד כשאנחנו נמצאים בתוך קושי אנחנו שוכחים להבין מה רצון השם יתברך מאיתנו, וכנגד כל ההרפתקאות שעוברות על האדם צריך תמיד להחזיק את עצמו חזק מאוד. היה אחד שהגיע פעם לרבי נחמן והוא התחיל לבכות מאוד, ואמר לו שיש לו הרבה בלבולים באמונה וקושיות גדולות. אז אמר לו רבי נחמן, נסתכל במעשה בראשית, תסתכל בהתחלה, התורה מתחילה בסיפור מעשה בראשית, ואם תסתכל ותראה ותנסה להטות את האוזן שלך למעשה בראשית שהתורה מתחילה לספר במעשה בראשית, אתה תראה שלא תהיה לך שום קושייה, כי קושייה זה ראשי תיבות שמה אדוני קולי אקרב. תרים את העיניים לשמיים ותדום ותשתוק על כל מה שעובר עליך, ואתה תראה איך יהיה לך תשובה לכל השאלות. אנחנו בדרך כלל תמיד נוהגים לחשוב ולחשוב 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 ולחשוב, אבל לפעמים צריך לידע לשתוק ולהתבונן ולחשוב קדימה, ולדעת שאנחנו לא מבינים כלום ולעולם לא נוכל להבין. פעם אחת אומרים שאמא של הגאון מווילנה נכנסה אליו פעם ואמרה לו, ייתן לי בני איזה זכות שיגיע איתה לעולם הבא. כמובן שהוא יכל להגיד לה, את לא צריכה זכות מזה שיש לך בן כמוני, אבל הגאון מווילנה בענווה שלו, הוא אמר לה, תגידי שהיית 30 שנה אלמנה וזה הזכות שלך, את לא צריכה להגיד שום דבר יותר בשמיים, כי זה שאת היית אלמנה כל כך הרבה שנים, הצער הזה הוא זה מה שהכניס אותך למעלה במחיצה אצל הקדוש ברוך הוא. לפעמים שאנשים עוברים צער מאוד גדול בעולם הזה, הרבה כאב בעולם הזה, וקשה לנחם ואי אפשר לנחם. אנוכי הוא מנחמכם, הקדוש ברוך הוא בעל הנחמות. אי אפשר לנחם אדם על אבדה ועל כאב, זה רק להתפלל עליו וכמה שיותר לתת לו תקווה. זה התפקיד ומחובתנו לעשות את זה, מה שאנחנו יכולים, וקצת מן הקצת מה שאפשר טיפה לתת לאדם נחמה. היה מעשה עם רב ברוקה בתלמוד במסכת תענית בדף כ"ב עמוד א', שהגיע רב ברוקה, הוא היה רגיל, מצוי אצל אליהו הנביא זכור לטוב כל הזמן, והוא שאל אותו, האם יש פה אנשים שהם בני עולם הבא? אז אמר לו אליהו זכור לטוב שאין, לאו, אין כאן שום אדם שהוא בן עולם הבא.
ובינתיים שהם עמדו ביחד ודיברו ביניהם, מיד הגיעו שתיים שהם היו, שרב אליהו הנביא זכור לטוב אמר לו, אלו הם בני עולם הבא. והלך רב ברוקה ושאל אותם, מה מעשיכם שאתם בני עולם הבא? ואז הם אמרו לו שאם הם רואים אנשים עצובים, הם דואגים לשמח אותם, הם דואגים לתת להם שמחה, ואם הם רואים אנשים שהתקוטטו ביניהם, הם הולכים ומשכינים ביניהם שלום. אנחנו רואים פה שהיה להם גם מדרגה של השכנת שלום, וגם היה להם מדרגה שהם היו רואים אדם עצוב, הם היו הולכים ומשמחים אותו. הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים עצובים ושבורים, ואדם לא יודע כמה זה חשוב להאיר פנים, כל שכן לדון לכף זכות, ולא לפגוע בחבר, ולא לפגוע בשני. הדמעות שהן יוצאות מלב כואב, וילדים שנשארו יתומים, ובעל שנשאר כך בכאב גדול, שהסתלקות כזו היא אבדה שאין להשיב, ונחמה ותקווה שנותנים לאדם ונותנים לו כוח, לאחר תמיד שהשם ברוך הוא עשה את החסד, שיש שבעה שתומכים ומחזקים את האדם, אבל לאחר מכן העולם ממשיך, ואת הכאב ואת החלל אין מי שימלא. ועד רבה, מי שיחשב בדעתו יותר ויחשוב, אז הוא זה שיזכה בזכות של להיות בן עולם הבא. שאת מעניין את רב ברוקה בתוך השוק, בשעה שמתגלה אליו אליהו זכור לטוב, מי יחשב בדעתו שאליהו זכור לטוב מצוי אצלו ונגלה אליו, מה שיעניין את רב ברוקה זה מי הוא בן עולם הבא. אולי יעניין אותך שאליהו נביא זכור לטוב הוא מדבר עמך, מה כל כך יעניין אותך על מי הוא בן עולם הבא? אלא כל ההסבר הוא שרב ברוקה מבין שבשביל שאליהו ימשיך להתגלות אליי, אני צריך לחפש, לראות איך ללמוד ולעשות מעשים טובים שהם יקנו לי את הזכות לעולם הבא, בשביל שאליהו ימשיך להתגלות אליי. ואז זה באמת יובן למה כל כך היה חשוב לרב ברוקה לדעת מי הוא בן עולם הבא. כי את הדעת שלו ואת מה שהוא גילה, זה היה בשביל שכולם יבינו והתבוננו שלשמח את הכואב, לשמח לב עצוב ונשבר, זה זכות של להיות בן עולם הבא. יש הרבה אנשים שבורים בעולם הזה, יש הרבה הרפתקאות בעולם הזה, והמון איסורים והמון קשיים, והדבר שיכול לתת לאדם כוח זה דברים טובים שנותנים לו, זה התחזקות גדול, זה דיבור טוב, זה תקווה גדולה שנותנים לו. אתם כולם יודעים שבנביא מסופר במלכים א' בפרק י"ח, מסופר על אליהו הנביא זכור לטוב, שאליהו היה לבד, היו נגדו 400 נביאי בעל, אחאב המלך רוצה להרוג אותו עם איזבל, ואליהו הנביא זכור לטוב הולך כנגד כולם, נגד האמונה שלהם, וכולם הולכים אחרי נביאי הבעל, ונביאי הבעל עושים הפך רצון השם. ואליהו הנביא זכור לטוב אומר לעם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אדוני הוא האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל הוא, לכו אחריו. אם אתם רואים מי השם, תלכו אחרי השם יתברך עד הסוף. אם אתם אומרים שהבעל, אז לכו, בוא נראה, אולי יכול להושיע לכם. ואז שעשו את המבחן, ולקח אליהו את הקורבן, את הפר, ואמר לנביאי הבעל, ושמו בפנים כמובן את כל מה שאפשר לעשות בכל מיני תחבולות, בשביל שיוכלו לתת את האש. ונביאי הבעל צעקו וצעקו, ולא ענה להם שום דבר מן השמיים, שום דבר, שום אש, ושום דבר לא הראה. וכמובן אליהו זכור לטוב לבד מול 400 נביאי בעל, וכל עם ישראל עומדים מן ההר ומסתכלים ומצפים לראות מה יהיה ועל מה יהיה. ואליהו נביא זכור לטוב עומד לפני השם אחרי שהוא משקה ומביא את כל הנחל
ואת כל המים על הקורבן שלו, שיהיה נגד הטבע, שכל הפר כולו מים, שאי אפשר בכלל להעביר אש על פר כזה. מרים את העיניים לשמיים ואומר, ענני השם, ענני, וידעו כי אתה השם הוא אלוהים, ואתה סיבות את ליבם אחורנית. ויראו כשאתה השם, אתה הוא המלך, אתה הוא אלוהים, אתה הוא האל האמיתי, כשכולם יראו ויבושו נביא הבעל. ומיד ותרד אש מן השמיים, לאחר שאליהו הנביא זכור אותו ביקש ענני, ותאכל את הפר, את הכל, ואת כל האש לכחה את כל הנחל, את כל המים ייבשה אותו, שלא נשאר שום טיפת מים מן האש הגדולה שירדה מן השמיים. וכל העם צעקו ונפלו על פניהם ואמרו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. ומאז עד היום אנחנו אומרים את זה, את הקידוש השם הזה, לראות בעיניים איש אלוהים שנקרא טוב לישראל. במשך כל הדורות אליהו הנביא זכור לטוב היה נקרא טוב לישראל, שהוא הולך ויאמר, הריני כפרתם בכל מושבותם, איפה שיהיו ישראל הריני כפרתם בכל מושבותם. כך היה אומר אליהו זכור לטוב, והוא שמר על ישראל בכל הדורות, והוא קידש את שמו יתברך בכל העולמות. ושמסתכלים על זה ורואים את גדולת השם, איך השם יתברך עונה למי שפונה אליו, איך השם יתברך רוצה שילכו אחריו באמת ולדעת שהוא האלוהים לבדו. כשמסתכלים בתלמוד יש דבר מאוד מבהיל. בתלמוד ירושלמי במסכת חגיגה בפרק א' הלכה שביעית, בשם רב הונא ורב ירמיה, בשם רב שמואל ברב יצחק, שמה התלמוד אומר שהקדוש ברוך הוא מלא רחמים, הוא ריחם על עם ישראל, על עבודה זרה, על שפיכות דמים, על גילוי עריות, הוא מחל להם לעם ישראל. אבל על מעשם בתורה, שהם עזבו את התורה הקדושה, על זה הוא לא מחל. כתוב בנביא ירמיה בפרק י"ט בפסוק י"א פסוק י"ב, ויאמר אדוני על מה עבדה הארץ? על עוזבם את תורתי. לא כתוב על עבודה זרה, לא כתוב על גילוי עריות, לא כתוב על שפיכות דמים, כתוב על עוזבם את תורתי, שהם עזבו את התורה. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר להם רבי חייא בר אבא, אומר שכל זה בגלל שהמאור שבתורה, שאם הקדוש ברוך הוא אומר אתם הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, שהמאור שבה יחזיר אותם אצלי. ככה הירושלמי אומר, שהמאור שבתורה הקדושה יחזיר אותם שהם יהיו קרובים אצלי. התלמוד הירושלמי מלמד אותנו שמעבר לזה שאדם לומד תורה, מעבר לזה שבן אדם מתקדש או מתפלל, יש חשיבות גדולה מאוד לשמור שהתורה תהיה חלק מהחיים של האדם יום יום, לא לבטל אותה אף פעם לעולם, שהיא תהיה כחלק בלתי נפרד מהחיים של האדם בכל יום ויום, שהוא לא יוותר רגע אחד מלימוד התורה. כי החשיבות של הלימוד התורה זה דבר שהקדוש ברוך הוא לא מוותר עליו, שאפילו הוא אומר אותי עזבו, אבל תורתי שמרו, תשמרו על התורה שלי. החשיבות של הלימוד תורה הוא הדבר החשוב ביותר. רבנו הרמב"ם בהלכות תלמוד תורה בפרק א' הלכה ח' פסק רבנו הרמב"ם להלכה שחייב כל אדם, גם איש עשיר, עני, גם בעל איסורים, בן שלם בגופו, כל אחד ואחד, בן זקן, בעל איסורים, כולם חייבים ללמוד תורה ולעסוק בתורה. כל אחד ואחד צריך ללמוד את התורה הקדושה, ואין לו את הזכות לבטל מן התורה. אין לאדם את האפשרות לעזוב אותה, חייב ללמוד אותה. והביאור הלכה כותב בסימן קנ"ה, וכך גם פסק מרן השולחן ערוך בסימן קנ"ה, על מעלת ועסק הלימוד תורה, שחייב אדם ללמוד תורה בכל יום ויום, כל יום ללמוד את התורה הקדושה. וכותב הביאור הלכה שלצערנו שהעולם לא יודעים ולא מבינים את הכאב הזה, שהם לא מבינים את החשיבות של ללמוד את התורה כל יום, את עסק התורה בכל יום, שאפילו שהעולם עסוקים ויש להם תרדת הזמן והפרנסה, אפילו אם יפסידו טובות הרבה או ממון הרבה,
אף על פי כן, השולחן ערוך פוסק שאפילו שיפסיד ממון הרבה, יצטרך לשבת ולעסוק בתורה ולקבוע עתים לתורה. כך למדו חכמים מסכת שבת בדף למד א', כך למדו רבותינו הבעלי התוספות בסנהדרין בדף ז עמוד א', בשם רב אבנונה, שתחילת דינו של אדם זה על דברי תורה. צריך לקבל על עצמו אדם את הקבלה הטובה ביותר, זה ללמוד תורה בכל יום, לא משנה מה יהיה. יש הרבה שיעורי תורה היום, המון תפוצה לתורה, צריך ללמוד תורה בכל יום, להתחבר לתורה, לשמוע שיעורי תורה, להתקדש, להתאר, להתקרב לשם, לחוס על התכלית, לחוס על התכלית של האדם. תחוסו, כל אחד צריך לחוס על עצמו, לחוס על התכלית שלו, מה התכלית מכל חייו לעולם הזה, מכל שיעבור על האדם, מכל מה שהוא ילך בעולם הזה, מה התכלית שלו. זה רק מה שיזכה אדם להרים את העיניים לשמיים, רק מה שיזכה אדם למצוא חן בעיני השם יתברך, להיות בקדושה, להיות בטהרה. אומרים שהחידושי הרים מגור, אומרים שהוא היה רק רואה את התפילין, הוא היה בוכה, הוא היה מסתכל על התפילין, הוא היה בוכה, זה היה מזכיר לו את תחילת היום שצריך ללמוד ולהתפלל, לעשות כל העבודות שבקדושה. הוא היה אומר, איך אפשר להניח כזה דבר קדוש על גוף כזה? כך הוא היה אומר, הוא היה תופס את התפילין והיה בוכה לפני שהוא היה מניח אותם על הגוף שלו. אומר, דבר כל כך קדוש על גוף כזה מגושם, כך היה בוכה החידושי הרים. אומרים שהאי בן עזרא היה לו, עברו על החיים שלו הרבה הרפתקאות והמון איסורים והמון צרות, ואמר עליו החידושי הרים שהיראת שמיים שלו לא עזבה אותו לעולם, למרות כל ההרפתקאות שעברו עליו הוא נשאר איתן בדעתו והיה חזק ומלא ביראת שמיים, עד כדי כך שהוא אמר איך הכתפיים שלו יכולות להחזיק את הראש שלו מרוב היראת שמיים, איך הוא לא מתמוטט. ככה הוא היה מהלך ומלא מלא מלא ביראת שמיים. זה היה האי בן עזרא, מגדולי המפרשים שכולם שמעו עליו, והסתכלו כולם ויראו איך נהגו כל כך קדושים וטהורים בדורות שלפנינו, באיזה יראת שמיים הם התנהלו לפני השם יתברך, באיזה פחד שהם למדו והתפללו והניחו תפילין או קיימו כל מצווה. זה החשיבות הגדולה ביותר שאדם יזכה לאסוף קצת מן הקצת, מה שהוא יכול לחטוף בעולם הזה כמה שאפשר. תדעו שכל אחד כמובן יודע שמה שאפשר להחזיק את עצמנו חזק בעולם הזה זה בתכלית האמיתי, להתקרב לחכמים אמיתיים, להתקרב לצדיקים אמיתיים, להתקרב להשם יתברך. זה מה שיש לאדם בעולם הזה. והבאנו פעם בשם הסטייפלר הקדוש שאומר שסגולה לאריכות ימים ושנים שאדם יהיה קרוב אצל חכמים, כך אומר הסטייפלר הקדוש, וידאג לזה שיאהבו אותו חכמים, כי שאדם יהיה אפוי בליבם של חכמים וצדיקים הוא מסוגל שיהיה לו אריכות ימים ושנים. ולמה? בשביל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה צער חס ושלום לעבדיו, אז על ידי זה הוא לא יצער לאותו אחד וישמור עליו מכל היזק ונזק, ולכן יש בזה חשיבות וסגולה גדולה ועצומה מאוד. לכן כל אחד יברח לכל מיני חכמים וצדיקים וידאג לשמח אותם וללמוד מתורתם ולשמוח ולקבל על עצמו עול תורה, וזה יהיה לו המחסה הגדול והנפלא בעולם הזה, בכל הרפתקאות שיש בדור הזה, בדור המופלא הזה, שיש כל כך הרבה הרפתקאות וכל כך הרבה ניסיונות. צריך להחזיק את עצמנו הכי חזק לשמיים לפני השם יתברך, שיתמלא חסרון השכינה, לבקש על השכינה הקדושה, לבקש על בית המקדש, תבקשו על התכלית, תבקשו על בית השם, תחזקו אחד את השני, תעשו אחדות בין כולם, תעודדו כל שבור, כל מי שיש לו לב נשבר, תעודדו אותו, תחמלו אחד על השני, תעשו צדקה, תעשו חסד, תאירו את האור בכל מקום שאתם יכולים, ותבדו את עם ישראל מן הגלות. תדעו שהדברים אלו הדברים אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, לשמור על זה, לשמור על הקדושה, לשמור על התפילה, להיזהר שהולכים לכל מקום, לברך את השם, להיזהר תמיד מגילוי ראש חס ושלום, שזה פעם אמר רב בן ציון ידלר, שאדם שמהלך בלי כיסוי ראש, הוא המשיל את זה לבקבוק בוסם קטן שהוא כמו בלי פקק, שהבקבוק הולך בלי פקק אז כל הריח נודף. כך הוא אמר, נשמה קדושה זה כמו בקבוק מלא בסמים, צריך שיהיה תמיד פקק שישמור על אותו ריח טוב, על אותם בסמים. כך גם פסק מרן השולחן ערוך בסימן ב' בסעיף ו', כך גם הביא המשנה בו בסימן ב' סעיף קטן י"א, בשם מרי ברונה, תרומת הדשן, הזהירות והחשיבות, להיזהר
מגילוי ראש, לשמור את עצמכם בקדושה, בטהרה, שתמיד יהיה כיסוי אל הראש, לברך את שם השם, להרגיש אימתא דשמיא, להרגיש את יראת שמיים, את קדושה וטהרה, לשוב להשם, לקרוא תהילים, להתפלל. זה התכלית הכי גדול בעולם הזה, מה שאפשר. כי כל חיי העולם הזה וכל ההבלים שיעבור על האדם, וכל ההרפתקאות שיעבור על האדם בעולם הזה, זה כאפס וכעין לעומת רגע אחד שאדם יכול להרים את עיניו לשמיים, להתקרב להשם יתברך, להרגיש את השכינה הקדושה, להרגיש את המתיקות של התהילים, את הספר הנפלא, את הקדושה, את המזמורים, את התפילה, את התהילה, לחוס על עצמכם, לחוס על התכלית, ולעורר את כל עם ישראל, כל אחד ואחד שיחוסו על התכלית ויתקרבו לשם, להפריש אותם מייסור. וגם אם קשה לאדם, שיהיה חזק ושיהיה גיבור ושיכבוש את יצרו, כי זה התכלית בעולם הזה, ולא להישבר משום דבר, ולא להיות חלש, ולהיות מלא בתקווה תמיד, ולהיות מלא בשמחה תמיד, ולדעת שאפשר לנצח הכל, ואפשר לצאת מהפך להפך גמור, ואפשר לצאת מכל דבר ומכל הרפתקה ולהגיע אל הטוב האמיתי והנצחי. אבל העיקר שיהיה לאדם בפה ובדעת שלו את השם יתברך, ויקרא לשם יתברך תמיד. אני הקטן והשפל מברך אתכם שתמשיכו להאיר את אור השם, שתמשיכו לסייעתא דשמיא, שתמשיכו להתקדש ולהתאר ולעשות חיל, שהקדוש ברוך הוא ייתן נחמה מהשמיים לכל המשפחה הקדושה, לכל המשפחה היקרה, שיהיה להם תקווה וישועה ושמחה, והשם ברוך הוא ייתן להם כוח וגבורה לכל ההורים, לכל המשפחה כולה, שיהיה להם תקווה לילדים הקדושים, שיהיה להם כל ההשפעות הטובות, ותחזקו אותם ותעודדו אותם ותתמכו בהם, שיהיה להם אור ותקווה תמיד. אנוכי אנוכי הוא מנחמכם ובירושלים תנוחמו, בילה מוות לנצח ומחה אדוני אלוהים דמם על כל פנים. חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני, שיהיה לכם כל ההשפעות הטובות. מעט מעט עולם, קדיש ושלמה. קדש כרבה, קרבה דיברה ככותב, וקבלים כותב, ואצמח כותבנה, וקרב ושמם. יכול ויום יכול. שיהיה הרב שלנו, לא צריך שיהיה הרב העיר. עובר גבולו ותלמידים. אמן. כל יום רביעי אצלנו שיעור בבית, 12 שנה הרב. כל יום רביעי אצלנו בבית. נועם. תלמדו, תלמדו ממנו את התורה. תכבדו אותו. מחר הוא חוזר לצרפת. תעודדו אותו. נועם. זה. 20 שנה אנחנו מגיעים עם הרב. הרב, ימים ושנים. את המקצוד הזה, יש שולחנות פה. יש נשים הרב, רגע, בחילה, יש נשים. לעשות מעגל מזיו הרב.